מה קורה יוטיובר? מה אנחנו משחקים בבלובס? מה אתם... בלובס יבגני? תראו מה זה בלובס. עוד שומעים אותך. מה אני עושה? יו, זה לא יודע. אז יש, תגיד אותי, מקום הסיני. איזה יקל! הנה, איתן, דודג' איתן. אתה מקום הייתה... עשירי. איזה מעתיקן אתה עוד. די, די. תרשום בוריס. בוריס, בדיוק, הכי טוב עוד. אני רואה את כימיה. כימיה, אתה רואה את כימיה? מישהו במקום שביעי ללא שם ובמקום שביעי. עוד איפה אתה עוד? עשירי, שביעי ושביעי וזה שמיני. איפה אתה עוד? ללא שם, ללא שם, ללא שם. פתאום כולם היו ללא שם. איתן, אני הכי ימינה למעלה. אני לא יודע איך עוד, איפה אתה עוד? מה יש לי לאן? ימינה למעלה. הכי ימין, ימינה הכי למעלה. עוד כמה עוד נקודות. אחרי מקום חמישי. אני מבריח, אני מבריח. הכי גבוה. ריח, אתה מביא את סמים. אין איזי. נכון, לא, זה נכון אבל. לא, אתה מודה? אני מבריח, אבל לא כמוך. תקשיבו, שתיכם שומעים בסרטון. פינגווין רוצה לאכול אותי, איך. איפה הוא אתה התפצל עוד? ל40 חתיכות. עוד, איפה אתה? אני רואה עכשיו מי שעומד להיות מקום ראשון. עוד, אני הכי ימינה למעלה, איפה אתה? אני כאן, מתחבא ממקום שלישי. אמא, אז מי זה הענקי האדום? כן, איזה מזל יש לי. יואו, אני אומר לך, אני אנורי. זה אבי בחל. די, הרג את כולנו ביחד. כן, KSI, KSI. אתה מכיר את KSI? תפסיק אותי מ-KSI. KSI, הם פה בכללים. איזה חרב. מה אני עושה? אני רואה עוד פעם את מקום ראשון, תפסיק. לי חזנו באחים. מקום שני, ליחה, הוא אוכל את כולם. למה לא? שחרא משחק, תודה לאן נוצר? איפה נוצרת? KSI פה, KSI. אז איפה? אל תהיה פושטה. הנה אהרון הגבר. ראיתי אותו. אהרון הגבר. מה זה? הנה אסיף, הנה אסיף. אני הכי ימינה למעלה. די, מפרקים אותי כל שנייה, איפה אתם עוד? אני הכי ימינה למעלה. אל תלך משם הפעם. ימינה אני למטה, אני נס. יורד ימינה למטה. אוי, אני יורד ימינה אוי. למטה. הנה הוא, מה קורה? חכו, אני בא, חכו. אתה זה? כן, אל תיגע. הכי ימינה למטה, תראה. הנה, אני למטה. איתן יותר גדול ממני. כמה נקודות יש לך? 72. מה אימא'לה, מי זה הירוק הזה? אימא'לה, אביב. ומי זה? בוריס. אביב זה מקום הנה בוריס. אביב יורד הכי ימינה. אמרתי לך בוריס. כן, אביב. איפה אתם? אני ימינה למעלה ולמטה הייתי גם. עוד, איפה אתם? עוד. הכי ימינה למטה. מה למטה? הייתי שם ואף אחד... הנה אתם. הנה לירן. איתן, אתה זה נסה? אתה זה נסה? עזבתי. וואלה, קטק עליי. תבוא לפה. מי זה השמן הזה? לא מאמין, אכל לי את החיים. לא, עוד, אתה והוא באותו גודל. מי זה הכובש הזה? בוא איך הוא נלך. הגיע לפה? איך הוא הגיע לפה? לא יודע, אבל... אם מישהו רוצה לגנוב לי את איתן, בוא, איתן, בוא אחריו. אבל איתן, נסה. אח סלה. אני אכן לי את זה. מה אתה צריך? אתה כבר גדול, אני קטן עדיין. יש לך... בלבול 100. כן לירן, ראיתי את מקום שלישי. לירן מקום שלישי. what the fuck, הוא שורף. הוא חבר של אביב. כן, תראה את הבוריס. הוא חבר של אביב, לא רוצה. לירן הוא חבר של אביב. הוא טחן את כל בוריס. בוריס נותן לאביב. אני יודע. רות, עכשיו אני בגודל של ליר. אל זה טרק. אנחנו כולנו באותו גודל. אני באמצע, אבל חכי עד שאני... איתן, תיזהר לא להידחף. מה, אמא? תפסיק להידחף, לירן. איתן לא תיזהר לא להידחף. איך להידחף. תום. You are my kill, Tom. You are my kill.
תום, wait, תום, wait, just minute. איפה אתם? יש זה מתקן. לא אננס. לא יודע. זה פרסומת של אננס. וירוס. אוקיי, וירוס. חבר שלי. אוכל אננסים כל יום. מה יש לך מהמילה אננס? לא יודע, מישהו קוראים לו אננס והוא רודף אחריי. הוא אנס. קשה, יש כאן את קייסאי, חבר של התום הזה שרדפתי אחריו. פתאום מעביר לו דברים. מי זה? אני אוכל לך את הכליות? רודף אחריי מישהו שיש לו סימן אבי ואח, רודף אחריי אבי ואח. תראה, איפה אתה? בדרך לסלוקן. אני זה במסיבה של נפתלי? סניקר. אני במסיבה של סניקר. מה זה החרא הזה? זה בוט מפסיק לזוז. הדמות, וואו, איזה קורא לי את זה לפעמים, ממש לפעמים. ממש לפעמים. ממש, כן. ממש זה די-דלוקס. וואי. אחי, מה? די-דלוקס אכלנו, לא רוצה. להגיד לך מי רודף אחרי שעתיים? קוראים לו? סימן של רובה כזה. סנייפר? כן. לא מאמין! פתאום, אימא'לה, אבי ואח אם אתה ביום. יורה בי, הלאה, תהרוג אותי. אם אתה יורה בי. תהרוג אותי וירוס. בלובס, תהרוג אותי. איך קוראים לך במשחק? שלמה מעודה פסיק 5200. מה אתה סתום? איך יקראו לי? איזי לירן. אתה רואה, אתה לא... אתה חלש. הדי-ביטי, אני רודף אחרי הדי-ביטי. בואו לאחי ימין למטה. הנה אתה איתן, זה אתה הנאסה? וואי, וירוס והוא עליך. הרגו אותך? אני רואה את... הנה עוד. עזבי אותי. תאכלי עוד חומוס, איפה אתה והדיביטי הזאת? איפה הדיביטי? מה אתה? אתה טוחן כל היום אני. למה? אתה לא רואה, אני טוחן דברים. מי זה? קוראים לו מאני. מקום תשיעי. הנה מקום כמה מנקנק. אני המלך. אימא לבוריס. בוריס מקום שלישי. הוא כאילו בא לי. איתן, זה אתה? מה נאסה. קורה? מה זה אבל אתה מקבל יודע איזה תמונה יפה בקשקוש? יש לנאסה. אני המלך. בוריס רודף אחריי. ברה. גם בוריס אחריי. רודף אחריי. בוריסוב שמה. איפה בוריס? לא. אני מתקמפר. נכנס. זוז. החטאת. תיכנס שמה בפנים. אני עובר דרך. עוד אני מתקדם אל בוריס. אני מתקדם אל תראה, בוריס. הכי ימינה במפה, תראה איך זה. כן, איתן, איפה אתה? אני בא. הלכתי. הנה איתן. כמה נקודות? ביבי, שמנו. ותאכל את ביבי. אללה ינזרן. רוצה יותר גדול? אני ענקי, שמעו, אני ענקי, בואו תעזרו לי. כמה נקודות? 165. איזה תחום. אני גם 165. נפתלי. הנה אל בוריס, תתלהב. בוריס. תברח ממנו, איתן. שיט, הוא לוקח. איזה קטן. יש לו קטן. זה פה. בוריס. שיט, הרגו לי את הגדול, זה הגדול. את הגדול. לא. אתה מבין, אין לו, רוצה. לא הרגו אותי. הייתי איזה כזה ענקי. חלש. איזה היית? מי הרג אותך? לא יודע איך קוראים לזה. הסבל הרג אותי. מקום 5 ניסה להרוג אותי. הנה נפתלי. נפתלי, כן, גם אחריו רדפתי. הנה רון. קטנצ'יק אתה כזה. חושב שהיא במקום עשירי? אתה לא... נו. היה. זה שמקודם. היה במקום עשירי. אתה מבין, אתה מבין, רודף אחרי זה שהוא סימן רובה, אחריו, אחרי הסימן רובה, רודף זה. קיבי. רודף זה. הנה אתם, נכון?
איתן, זה אתה? איפה אתם? יאללה, איתן. הם נלחמים שם. אני יותר מהיר ממך. כן. או, איפה אתם? יונית! אני רואה את הטרול מאמריקה. יונית! בוא לירה. לאן אתה הולך? אתה לא תתפוס. הנה הסנייפר, איתן! איפה אתם רואים סנייפר? אני רואה את יבגני עם המלכודות. הנה ביבי! תאכל את יונית. בוא בוא. נכון, תאכל את יונית, לא אותנו. יש, הוא הולך באמת ליונית. יואו. איפה אתם, יא יונית הנה, הבינונית? איתן, תעלה למעלה. תעלה. הוא טחן גם אותי. הוריד אותי ואת איתן. בואו לימין הכי למטה, איך אוקיי? קראו לו? לא יודעים, רון או משהו כזה. קוראים לו רונן המיונן. בולומניה? רונן המיונן. הנה ביבי, הנה שרה. הנה אשתו של שרה ביבי. נתניהו? כן, אשתו תראו, של תחת ביבי. יתרון הקטן. שרה? לא, זה שר. הנה איתן. איפה אתם? חכו, אני בא לי הכי ימינה למטה. טבעי. אתם באים... מי רודף אחריי? איתן יותר מהר ממני, אני לא מסוגל. עוד מי רודף אחריי? בואו להכי ימינה למטה. בוא נגעי טבעי, בוא נגיד. איתן, תיתן לי משהו, אני צריך עזרה. וזהו, לא היום חברים.